זה שיוצא אותי קצת מהמשרד. אני בחודש האחרון מעלה עובש, באמת בדיונים ארוכים בימים ולתוך הלילות סביב התקציב וחוק ההסדרים. ואני אומר לכם באחריות, באמת, בעזרת השם, זה יהיה תקציב טוב ויהיו רפורמות טובות בחוק ההסדרים, ואל מול כל התבהלות שיש מי שמנסים לייצר בכלכלה, ופה אני אגיד בשפה שלנו, באמת הכלכלה במדינת ישראל היא נס. אנחנו מסתכלים על הנתונים אל מול מה שקורה במקומות אחרים בעולם, בשנה, בשנתיים האחרונות. נתוני המקרו שלנו באמת נס, ואנחנו בעזרת השם נמשיך את הנס הזה בהתנהלות נכונה. אמרתי הרבה פעמים ואני אומר גם עכשיו, התקציב הזה יהיה אחראי ומרוסן. הוא יהיה תקציב שגם כשנבחן את הרכב ההוצאה הציבורית הוא יהיה מוטה צמיחה ותשתיות, אבל הוא גם מכלול סדרי עדיפויות ערכיים, אידיאולוגיים של המחנה הלאומי, של ציונות, של יהדות. זה חלק מהכלכלה במדינת ישראל, זה חלק מהמפעל הגדול שכולנו זוכים לחיות בו. תודה שנייה זה על מה שאתם עושים, באמת כל אחד ואחד במקומו. אנחנו בסוף בונים בית גדול, מפלגה ציונית דתית שאוספת שברים, ונמצאים כאן אנשים שהלכו איתנו בציונות הדתית כברת דרך ארוכה, ונמצאים כאן אנשי בית יהודי שגם הלכו איתנו כברת דרך ארוכה, ויש כאן אנשי ימינה שגם הלכו איתנו כברת דרך ארוכה, ואנחנו מאחדים מחדש את הציונות הדתית בעיר, בכפר, במרכז, בפריפריה, בהתיישבות, בנגב, בגליל. מפיחים רוח גדולה, רוח של יהדות ושל ציונות, רוח של תורה ועבודה, רוח של אחריות גדולה למדינת ישראל ולעם ישראל, אחריות שלא נשארת רק בתוך דלת כותלי בית המדרש, אלא הולכת ומשפיעה בכל מרחבי העשייה במדינת ישראל, בתורה, בחינוך, בכלכלה, בצבא, בהתיישבות, בחקלאות, בחברה. לוקחים אחריות, כן, לוקחים אחריות על מדינת ישראל, לוקחים אחריות על עם ישראל. והחיבור הזה בין הנבחרת היוצאת מן הכלל שיושבת כאן והשרה סטרוק, תראו כמה היא חרוצה שאפילו את ההתכנסות החשובה הזאת היא מפספסת כיוון שהיא עובדת. העברנו עכשיו בישיבת הממשלה הבוקר את הסמכויות סוף סוף למשרד ההתיישבות והמשימות הלאומיות, ויש לו המון המון משימות לאומיות בכל רחבי ארץ ישראל. וכמובן השר אופיר סופר. ציונות נשענה על עלייה, התיישבות וביטחון. ואנחנו מחזירים עכשיו את המשימה הגדולה, את האידיאל הגדול של עידוד וקליטת עליית יהודים, עוד ועוד יהודים לארץ ישראל. אנחנו מחזירים את זה עכשיו אל ראש התורן שלנו ואל ראש התורן של מדינת ישראל. אז החיבור הזה בין הנבחרת היוצאת מן הכלל שיושבת כאן ומשמיעה את הקול ואת הבשורה הגדולה של הציונות הדתית בכנסת ובממשלה, עם הנציגים המוניציפליים, חברי מועצות העיר, אלה שנמצאים בשפיר ושיליה ולוקחים אחריות על הציבוריות בכל מקום, השילוב הזה הוא שילוב מנצח. והחיבור הזה בינינו הוא חיבור חשוב. אתם יודעים, אנחנו משתדלים בכל סיור, בכל ביקור, בכל מפגש עם ראשי ערים, לעשות את זה דרך הנציגים שלנו. ואנחנו כתובת באמת לכל מה שאתם צריכים. אנחנו נערכים בכנס הזה סוג של התנעת הערכות לבחירות המוניציפליות שיהיו בעזרת השם לקראת סוף השנה הלועזית, ואנחנו נגדיל ונבסס את האחיזה של המפלגה בכל עיר ועיר במדינת ישראל. אז תודה. ועכשיו
ברשותכם, ובאמת בהתרגשות, כמה מילים בענייני דיומא. אנחנו יוצאים בעזרת השם מחר לדרך חדשה. מליאת הכנסת תאשר מחר ברוב גדול בקריאה ראשונה את החלק הראשון של הרפורמה לתיקון מערכת המשפט שמוביל חברנו יושב ראש ועדת חוקה חוק ומשפט חבר הכנסת שמחה רוטמן. שמחה, זה בהחלט מגיע לך. חשוב לי לומר בצורה חד משמעית שאני, ולפי מחיאות הכפיים גם אתם, מגבים את שמחה ב-100%, סומכים עליו, עומדים מאחוריו, יודעים שהוא מנווט את הספינה הזאת במקצועיות, בהבנה, בנחישות, בחוכמה. וכן חברים, זה יום היסטורי ומרגש לעם ישראל. זו תחילת הדרך להשיב בחזרה לעם את ההכרעה על גורלו, מה שנלקח מאיתנו ללא הצדקה לפני כ-30 שנה במחטף על ידי אהרון ברק וחבריו לכיסא השפיטה בבית המשפט העליון. זה גם יום מרגש עבורי באופן אישי. אני עוסק בסוגיה הזו הרבה מאוד שנים, במידה רבה זו אחת הסיבות שנכנסתי אל הקלחת הפוליטית. זו הסיבה שלפני כ-2 פניתי לשמחה, אז יושב ראש התנועה למשילות ודמוקרטיה, ורתמתי אותו אל הדגל. הצגנו בפני כל עם ישראל במהלך מערכת הבחירות את תוכנית חוק וצדק, תוכנית שלשמחתנו קיבלה את תמיכת כלל מפלגות הקואליציה שאימצו את עיקריה, וקיבלה באופן חד משמעי את אמון הציבור בבחירות. מחר בעזרת השם היא תקבל גם את אמון הכנסת בקריאה ראשונה ברוב גדול. עכשיו תראו, אני ער לחששות ולדאגה של ציבורים בעם. חלקם נשענים על דיסאינפורמציה ועל איזה קמפיין תבהלה רצוף שקרים, כביכול הרפורמה הזו היא קץ הדמוקרטיה, מה שכמובן הוא ההפך הגמור. אבל אני ער לקולות הללו ואני רוצה שכולנו נהיה ערים להם, נקשיב להם וניתן להם מענה. אני נפגש בשבועות האחרונים עם אנשי עסקים, ראשי המשק, ראשי בנקים, אנשי תעשיית ההייטק, אנשים אגב ציוניים, מלח הארץ, מוכשרים, אוהבי העם והמדינה, שבאמת תורמים המון המון למדינת ישראל. אני שומע את החרדה האמיתית שלהם גם לכלכלה הישראלית, אגב, ממש לא בגלל הרפורמה, אלא בגלל הקמפיין השקרי שמנסה לפגוע בכלכלה, ותכף נכוון את האצבע. אני אומר לכם באחריות, מי שאשם בכך ומי שמונע הידברות סביב הרפורמה זה אדם אחד, יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד. יאיר לפיד הוא זה שמחבל בכוונת מכוון בכל סיכוי להידברות. אני אומר לכם שאני מנהל, ויש כמה וכמה פורומים של שיח ושל הידברות. אפשר להזכיר לטובה את עצם הכוונות של הנשיא להוביל מהלכים של הידברות, ואגב, את ההודעה שלו בפה מלא ושל רבים אחרים, בכך שסוף סוף כולם מבינים שהמצב הנוכחי מקולקל, ושמערכת המשפט הישראלית והדמוקרטיה הישראלית זקוקות לתיקון משמעותי מאוד. ושוב, יש ערוצי הידברות רבים, ומי שמסכל את האפשרות להתחיל בהידברות זה יאיר לפיד. יאיר לפיד לא מעוניין בהסכמה רחבה. הוא לא מעוניין בטובת מדינת ישראל. הוא לא מעוניין לבנוע קרע בעם. יאיר לפיד רוצה להביא למלחמת אחים חלילה. ואמרתי ואני אומר שוב, לא תהיה מלחמת אחים, מכיוון שהעם הזה לא יילחם איש ברעהו לעולם.
ליאיר לפיד אכפת רק מיאיר לפיד, ואינטרסים צרים וזולים גורמים לו לפעול כדי לייציס ולייצר פילוג. הוא רוצה לייצר כאוס במדינת ישראל, גם בתחום הכללי וגם בתוכנו אח באחיו, והסיבה היא פשוטה, הוא פשוט לא מצליח להתגבר על ההפסד בבחירות. הוא לא יודע להפסיד, הוא לא מסוגל להתגבר על הבושה של מי שהיה ראש ממשלה חודשים ספורים, ולא מסוגל לשאת את ההשפלה של הנצח בשאלוני טריוויה, כשישאלו מי היה ראש הממשלה שכיהן הכי פחות זמן, יזכירו את השם שלו. ואת כל המרירות והתסכול האישי והפוליטי, הוא מוציא על עם ישראל, על מדינת ישראל ועל כולנו. ואני רוצה להגיד לכם דבר אחד, אל תטעו. יאיר לפיד לא הכריז מלחמה על הקואליציה, הוא לא הכריז מלחמה על הרפורמה החשובה לתיקון מערכת המשפט, הוא הכריז מלחמה על כל אחד ואחת מכם אזרחי ישראל. יאיר לפיד הכריז מלחמה נגד מדינת ישראל. הוא וחבריו מובילים הסתה שמייצרת שנאה, פילוג, התפרעויות, קפיצה על שולחנות בכנסת, גניבת טנקים, ואמירות חמורות שמהן הדרך לרצח פוליטי חלילה קצרה, ויש כאן חשש אמיתי. אבל חשוב לי להבהיר, אנחנו ממשיכים ולא עוצרים. נדבר, נקשיב, כי אחים אנחנו. אבל לא ניכנע להסתה, לא ניכנע לאלימות, לבריונות, לא ניכנע לניסיון לשלול את הלגיטימציה של ממשלה נבחרת, של קואליציה גדולה שקיבלה את אמון העם, לפעול עבור העם ולממש את הבטחותיה. לא נעצור עד שנביא תיקון אמיתי של מערכת המשפט. אסור לנו לעצום עיניים מול העוול של האזרח הקטן שסובל עינוי דין במשך שנים. אנחנו לא יכולים להיות אדישים מול הכאב של משפחות שכולות שצופות בבגץ מבטל החלטה להרוס את בית המחבל שרצח את ילדיהם או מחליט להקל בעונשי מחבלים. אנחנו לא יכולים לשתוק מול הסבל של תושבי דרום תל אביב שחיים תחת פשיעה ואלימות מצד המסתננים שכובשים את האזור בחסות בגץ. אנחנו לא יכולים להתעלם, ואנחנו לא יכולים לאפשר למצב הנתון של השפל באמון הציבורי במערכת המשפט להימשך. באמת שאין כאן ימין ושמאל. אנחנו עושים את זה לטובת אזרחי ישראל כולם. שמחה, בשמי ובשם כולנו, אני מבקש מאוד להודות לך על תהליכי הרפורמה באופן יעיל, ענייני ונחוש. שמעתי את הדברים של היועצת המשפטית היום נגד חבר הכנסת רוטמן. הסגנון המזלזל והמילים הללו הם פשוט חוצפה ממדרגה ראשונה. ועוד הוכחה לכך שתפקיד הייעוץ המשפטי לממשלה צריך להיות ייעוץ ולא חלוקת ציונים לנבחרי ציבור. שמעתי גם את הדברים של שגריר ארצות הברית טום נייטס בסוף השבוע. אנחנו מאוד מעריכים את הידידות ואת הברית החזקה והאסטרטגית שיש לנו עם ארצות הברית. אנחנו הקפדנו תמיד שלא להתערב בעניינים הפנימיים של ארצות הברית, ולכן אני מצפה מארצות הברית לא להתערב בעניינים הפנימיים שלנו, כמו הרפורמה המשפטית או חלוקת הסמכויות בין שר הביטחון לביני ביחס להיבטים האזרחיים ביהודה ושומרון. אני יכול להרגיע את השגריר נייטס שחלק עיקרי בתוכנית שאבנו ממערכת המשפט האמריקאית. גם שם יש לנבחרי הציבור השפעה מכרעת על בחירת השופטים לבית המשפט העליון. זה מאפשר מצב שבו בבית המשפט העליון ישבו שופטים שמייצגים את העם, ויחד עם זה נשארים עצמאים ופועלים על פי כללי השיפוט והחוק. זה עובד בארצות הברית, זה עובד במדינות רבות בעולם, וזה הדבר הנכון גם למדינת ישראל. מחר, בעזרת השם, נתחיל את הדרך לתיקון מערכת המשפט. עלו נעלה, כי יכול נוכל. מחר כידוע יעלו שני חוקים להצבעה, חוק יסוד השפיטה וחוק בתי המשפט. בניקוי רעשי הרקע וההפחדות, המשמעויות הם שאנחנו מחוקקים חוקים שמסדירים את המובן מאליו,
בית המשפט לא יכול לפסול חוקי יסוד. האמת היא שבית המשפט פוסל חוקים בלי סמכות לכך בחוק, אבל גם לאחר המהפכה השיפוטית של אהרון ברק, ברור היה גם לבגץ שהוא איננו יכול לפסול חוקי יסוד. אנחנו מכניסים את המובן מאליו אל ספר החוקים, גם השופטים כפופים לחוק ופוסקים על פיו. אנחנו גם נשנה את הרכב הוועדה למינוי שופטים. אנחנו נגרום לכך שכל מיני מעללים, כמו אלו שפרסמו עכשיו עם אבי חימי, של מינויים תמורת טובות הנאה, זה משהו שאי אפשר לקבל בשום מדינה מתוקנת שמכבדת את עצמה. אתן וכך, השוחד הפוליטי, הדילים והעסקאות בוועדה לבחירת שופטים, זו מציאות אבסורדית שלא מכבדת אותנו כמדינה. כל דמוקרט, ימני או שמאלני, חייב להודות שהשיטה מקולקלת ולדרוש את תיקונה. דבר נוסף שנקדם זה שימוע ציבורי למועמדים לשיפוט. אור השמש כידוע הוא המחטא הטוב ביותר. לא עוד ועדת השתיים, לא עוד חבר מביא חבר. הציבור ישמע, הציבור ילמד והציבור יכריע. במילה אחת קוראים לזה דמוקרטיה. לסיום, אני מבקש לפנות מכאן לאזרחי ישראל. תתעלמו מעל התעמולה ומעל השקרים ותעמיקו בתוכנית. זו תוכנית שתעשה טוב למדינת ישראל. זו תוכנית שתעשה טוב לכלכלת ישראל ולאזרחי ישראל. זו תוכנית שתחזק את הדמוקרטיה הישראלית, שתחזק את בתי המשפט שיעסקו בזכויות הפרט ובצדק עבור אזרחי ישראל. זו תוכנית שתפריד את הפוליטיקה מבית המשפט ותשיב לו את אמון הציבור שאבד. זו תוכנית שתיתן ודאות להסכמים ולחוזים ותאפשר לבית המשפט להכריע בסכסוכים ולא לקבוע את סולם הערכים הלאומי שלנו. זו תוכנית שתחזק את ההגנה על זכויות הפרט, החירות והקניין במדינת ישראל. זו רפורמה שתאפשר למערכת הדמוקרטית הישראלית, וזו נקודה חשובה שפחות מדברים עליה, את הגמישות, כן, את הגמישות שהיא כל כך חשובה בחברה הטרוגנית כמו החברה הישראלית. יש לנו לא מעט מחלוקות. חלקן נוגעות בעצבים החשופים של החברה הישראלית, של הערכים שעליהם מושתתת מדינת ישראל. וכדי שנוכל להמשיך לחיות כאן ביחד כאחים שמכבדים אחד את השני, אנחנו צריכים פשרות. אנחנו צריכים הסכמות. ופשרות אפשר לעשות רק במערכת הדמוקרטית. המערכת המשפטית היא חותכת כמו סכין. חוקי, לא חוקי, מותר, אסור, אשם, זכאי. תשימו לב איך בשנים האחרונות בכל פעם שמערכת המשפט ניסתה, בחסות תפיסת הכל שפיט, להיכנס אל סוגיות שבמחלוקת ציבורית ויצרה איזו הכרעה לצד אחד, היא הציתה כאן מלחמות דת וריאקציות לצד השני, שום דבר טוב לא יצא מזה. החברה הישראלית צריכה שיח, היא צריכה הקשבה והיא צריכה פשרות. וכפי שאמרתי, משפט הוא משפט ופשרה עושים במרחב הדמוקרטי. והרפורמה המשפטית הזו תחזיר את המצב לקדמותו, שבו המערכת הדמוקרטית בכנסת ובממשלה דנה, מתווכחת, מכריעה. אגב, לפעמים מכריעה שלא להכריע, וגם זו הכרעה כדי לא להיכנס לקונפליקטים ולאפשר לנו להסתדר כאן ביחד, ובית המשפט יפסוק ויכריע בסכסוכים על פי החוק. זו רפורמה שתעשה טוב לכל אחד ואחת מאזרחי ישראל, מימין ומשמאל, דתיים, חילונים וחרדים, יהודים וערבים כאחד. אנחנו באמת מאמינים בזה ומקדמים את הרפורמה בעזרת השם בנחישות. תודה רבה.